שלום לך יוני. שלום לך גם הפרופסור ערק. אקטואליה יהודית עולה קומה עם טוב פלוס. הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם. לדעת יותר את האמת כולה בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי וחוויה צפייה שלא פגשתם. ועכשיו, בטוב פלוס, המתפכחים, הסיפורים האישיים על המעבר מהשמאל הימין הפוליטי, המפורסמים שגילו את היהדות, על המחיר והרווח, על האמת והסוד, שהם לא ידעו שהם לא יודעים. הצטרפו היום. ועכשיו יוני, שמע, אני רוצה להתחיל, אני דרכך רוצה להיכנס לעולמות שאין לי, שהדרך חסומה, שאני לא יכול, משמע, מדינות ערב השונות, איך מסתכלים במבצע אתמול, מה כתבו, איך מגיבים, צעקות, לא צעקות, מה? אני רוצה להבין. בוא נתחיל עם לבנון. מה קורה בלבנון אחרי מבצע מטורף שכזה? אני חושב שהמדינה היא בטראומה, ממה שקרה, הם עדיין לא התאוששו, אתה יודע, אנשים מנהלים את חיי היום-יום שלהם, אומנם יש מלחמה בדרום לבנון, אבל אנשים הולכים לסופר, נוהגים ברחובות, הולכים לבנק, הולכים לכל מיני מקומות, דברים שהם עושים יום-יום, ופתאום מתפוצצים להם אנשים. תתאר לך איזה הלם זה. ולא סתם אנשים, זה אלפים, אנחנו מדברים על אלפים. ואני חושב שהמדינה בטראומה, היא מאוד חוששת, יש ממה שאני רואה ברשתות החברתיות, יש פחד גדול מאוד. ההרתעה של ישראל גברה בין לילה, ואתה רואה שפשוט אנשים בלחץ, הם אומרים, מה הוא עושה לנו, החסן נסראללה הזה, לאן הוא רוצה להביא אותנו? הוא לא מצליח אפילו, תראו ישראל בלחיצת כפתור, מה היא עשתה, לאן הוא הולך, מה אכפת לנו מהפלסטינאים ברצועת עזה? למה אנחנו צריכים לשרת את האג'נדה של איראן? אלה השאלות ששואלים ברחוב הלבנוני. למה הוא רוצה להביא עלינו עוד חורבן, כפי שהוא הביא עלינו ב-2006 במלחמת לבנון השנייה? אז זה מאוד מאוד מטריד את האנשים, מאוד חוששים מהמצב. ואתה יודע, אני חייב להגיד משהו רגע שקשור בעקיפין לסיפור הזה, שאתה רואה את המבצע האדיר הזה של המודיעין הישראלי, ואתה רואה את היכולות, אתה אומר, איך קרה הדבר הזה בשבעה באוקטובר? איך המדינה החזקה הזאת עם השירותי המודיעין הטובים, כשהם רוצים להיות טובים, אתה רואה למה הם מסוגלים? איפה אנחנו היינו בשבעה באוקטובר? זה כל הזמן מטריד אותי הדבר הזה, שאני רואה את ההצלחה האדירה של המבצע הזה. ואולי התשובה נעוצה, שאלה פנטסטית, אני אפילו כועס על עצמי איך לא שאלתי את השאלה הזו, באמת שאלה פנטסטית, ואולי התשובה תמונה בדבר הבא. לפי הפרסומים, שאם זה הישראלים, כך, אני מדגיש, אם הפרסומים, אז מסתבר שהמוסד הוא זה שהיה ממונה על זה ועשה את זה, ואם זה נכון, אז הנה ההבדל בין המוסד לבין המודיעין הצבאי. לא, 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 פה אסור לטעות, זה קודם כל, אני לא אוהב את כל ההתעממות הזאת, אנשים מופיעים בתקשורת, אומרים, זה לא אנחנו, זה לוקסנבורג, זה כל מיני סיפורים. כבר כל העולם אומר שזה ישראל, אז אוקיי, כל מיני, אז כל העולם אומר, אז הנה ההבדל בין המוסד לבין, הנה ההבדל בין לשיטתך. לא, אני אסביר לך מיד, זה, איך המבצעים האלה מתנהלים, זה לא, העיתונים כבר כותבים שזה אנחנו, העיתונים הישראלים כותבים שזה אנחנו, פרשנים בכירים כותבים שזה אנחנו, אז אוקיי, הממשלה היא אסור לה לקחת רשמית אחריות, זה לגיטימי, שלא תיקח אחריות, אבל בוא אנחנו לא נשחק את המשחק הזה, כי זה יראה מגוחך שאנחנו נעשה את עצמנו, אתה ואני, כאילו שלא ישראל עומדת מאחורי זה. קיבלתי, הלאה, סומך עליך, נקסט. עכשיו אני רוצה להגיד לך, מבצע מהסוג הזה, זה כל קהיליית המודיעין מעורבת בו, זה כמובן, יש חלק נכבד מאוד למוסד, ויש גם חלק נכבד מאוד ליחידה 8200, שאסור לשכוח אותה, למרות הכישלון שלה בשבעה באוקטובר, זה לא אלפי החיילים והקצינים שנכשלו, זה הצמרת של 8200, הם דווקא הצליחו, הם הביאו בזמן את ההתראה, הביאו בזמן את המידע, מי שכשל, מי שנכשל, זה תת-אלוף יוסי שריאל והחבורה שמקיפה אותו, זה לא עשרות אלפי החיילים שעובדים שם. אז אתה רואה שיש לנו פוטנציאל אדיר, גם במודיעין, גם באמן, גם במוסד, שיש לו חלק חשוב בעניין הזה, וטוב שהמבצע הזה יצא אל הפועל. Okay. החיזבאללה הוא מסתיר את האינפורמציה מהציבור הלבנוני, ויש לפי דעתי הצלחות הרבה יותר גדולות למבצע הזה שלא פורסמו עדיין.
ורק תעשה בשיטת ההיגיון הפשוט, הרי מי שהחזיק במכשירים האלה, בביפרים, זה לא פעילים זוטרים של הארגון, זה מפקדי שטח מדרגת ביניים ומעלה עד הצמרת של הארגון, אפילו השגריר של איראן בלבנון היה לו ביפר כזה כדי שיהיה מסונכרן עם הפעילות של חיזבאללה. עכשיו אנחנו יודעים שכל המכשירים האלה התפוצצו בעת ובעונה אחת, בו זמני. אז תתאר לך למה אנחנו למשל לא שומעים מה קרה עם חסן נסראללה, למה אנחנו לא שומעים מה קרה עם סגנו נעים קאסם, למה אנחנו לא שומעים מה קרה עם האשם ספי א-דין, ראש המועצה המבצעת של החיזבאללה, שהוא גם קרוב משפחה של חסן נסראללה. למה אנחנו לא שומעים מה קורה לבכירים האלה? יכול להיות שהם החזיקו את המכשירים האלה ומישהו מהם נפגע, ואנחנו לא יודעים על זה. עכשיו תראה, חסן נסראללה יצא לפני כמה חודשים, אחרי שישראל הפליאה את מכותיה בהנהגה של כוח רדואן בדרום לבנון, וחיסלה שם המפקדים בכירים, והם חשבו, הם העריכו שזה בגלל שהם מחזיקים מכשירים סלולריים, והמודיעין הישראלי מצליח להקן את המיקום שלהם ולחסל אותם באמצעות הטלפון הסלולרי. אז חסן נסראללה נתן הוראה לכל הפעילים להתנתק להשליך את הטלפונים הסלולריים, והוא אפילו אמר, יש אפשר למצוא את זה ביוטיוב, יש קטע ראיון איתו, שהוא קורא למכשיר הסלולרי הרוצח, הוא אומר, זה המכשיר שרוצח אותנו, תתפטרו מזה, ואל תשתמשו יותר במכשיר הזה. אז מה הם עשו? הם חשבו שהם התחכמו לישראל, הם עברו לביפרים האלה, שהביפים האלה לא משדרים, אז אומרים, אוקיי, אז לא יוצא סיגנל מהמכשיר הזה, אז ישראל לא יכולה להקן אותנו. וככה הם נפלו בפח, במלכודת של ישראל. זה, יש פה מבצע ממש גאוני, איך הוליכו את החיזבאללה לתוך המלכודת הזאת, והם לא הרגישו. אז זה אחד הדברים החשובים טוב. שכדאי לדעת, ואני בטוח שאנחנו במשך הזמן נגלה שעוד אנשים נפגעו מהפיצוצים האלה, וחיזבאללה מסתיר את האינפורמציה הזאת מהציבור. כבר 30 שנה אני בתקשורת הישראלית, שם רוב מוחלט של מי שעבדתי איתו הגדיר את עצמו כשמאל. ההתייחסות אל ישראל היא ככובש, מדכא, ימין וקיצוני, משיחי, מסוכן. כך גם אני הורגלתי לחשוב עד שבשנת 2000 שרון עלה להר הבית ופרצה אינתיפאדה השנייה. זאת הייתה נקודת המפנה שבה שאלתי לראשונה, רגע אחד, אהוד ברק לא הציע להם הכל? התחיל אצלי תהליך של בירור שבו הבנתי כמה שקרית ומסוכנת התודעה שחלחלה בי מכל כיוון. בלימודים, בצבא, בתקשורת, חייבת לקום כאן אליטה חדשה. תנועה של אנשים לאומיים, אוהבי העם והארץ. לשם כך, הקמנו בערוץ טוב את היחידה. אנשים שלא מוכנים יותר שיסתמו להם את הפה. שרוצים לקחת חלק בשינוי החברה, להיפגש, לשמוע, להשמיע ולפעול. ובעיקר, בעיקר, ליזום רעיונות שיהפכו את המקום הזה, את מדינת ישראל שאנחנו כל כך אוהבים, למקום טוב יותר.